סולו, צריך להצטרף אליה, יש לכם הרבה זמן סולו, ורק אז אני אכניס את כולם, בסדר? רק אחרי זה הדואט? לא, קודם הדואט. הסולו קודם הדואט? בדיוק. חירות יוצאת, אתה מצטרף, יש לכם מלא זמן דואט שנעבוד על השבוע הבא, רק שנגמר הדואט, כולם נכנסים, עומדים עם האמירה לסיום וזהו. Gracias.